בטיסה 464 מאדיס אבבה הגיעו חורון ומונירה מזנזיבר וסרה מקונגו עם קבוצת ילדים שלכולם מומי לב. הם הובאו לארץ על ידי העמותה הצל ליבו של ילד, הפועלת בבית חולים וולפסון לצורך ניתוחי לב שיעניקו להם חיים חדשים. הפרויקט הזה התחיל כמעין פרויקט כמעט פרטי של דוקטור עמי כהן, זיכרונו לברכה, והוא התחיל בעקבות פנייה של קרדיולוג ילדים אתיופי בשם בלייל בגז, שהיה במצב שבו ישנם ילדים באתיופיה, הייתה הבחנה של מומי הלב שלהם ולא היה מה לעשות עם זה. זה מצב נורא קשה כי אתה יודע שיש מה לעשות, אבל היות ולא ניתן לבצע את זה, הילדים האלה פשוט ימותו מול העיניים, וזה מאוד מתסכל לרופא לראות כזה תהליך. דוקטור אמרם, עמי כהן, שעלה עם משפחתו מארצות הברית, הקים וניהל את היחידה לניתוחי לב ילדים בבית חולים וולפזון. לאחר פנייתו של הרופא האתיופי, הגיעו שני ילדים, נותחו והחלימו בביתו הפרטי של דוקטור כהן. בעקבות הצלחה זו, החלו להגיע פניות רבות מארצות נוספות, וכך החלה לפעול העמותה, הצל ליבו של ילד. באחת מנסיעותיו לאפריקה עלה דוקטור כהן על הקילימנג'רו ולרוע מזל נפטר על ההר. חבריו לצוות ממשיכים ללכת בדרכו ופועלים למען הצלת ליבם של ילדים. בחלק מהארצות אין מערכת רפואית שהיא דומה למשהו שאנחנו מכירים. למעשה בזנזיבר למשל אין אפילו רופאים. מי שמחזיק שם את העבודה זה האחיות. ולקראת שאנחנו באים, מודיעים ברדיו שבתאריכים כאלה וכאלה יהיו רופאים מישראל, ומי שיש לו ילד עם בעיית לב, שיבוא. וזה מאוד מעניין לראות איך הילדים מתאספים מכל הכפרים בסביבה, לפעמים אפילו מרחק כמה ימים נסיעה, יש ילדים שצריכים מגיעים במעבורת ויושבים מחוץ למרפאה ופשוט מחכים בסדר שלהם. חלק גדול מהילדים האלה זה הפעם היחידה בחיים שהם בכלל יראו רופא. אני לא מדבר על זה שפעם היחידה שהם יראו רופא ילדים או שירימו קרדיולוג ילדים, אלא חלק מהילדים האלה, אנחנו, זה הרופאים הראשונים והאחרונים שהם יראו בכל החיים שלהם. ונכנס עוד ילד ועוד ילד, וכל ילד שנכנס, ואני מסתכל ואני אומר לעצמי, אלוהים נתן לילד הזה רבע שעה בכל החיים שלו, כדי שיראה אותו רופא ויחליט אם אפשר לתת לו חיים, או שלהשאיר אותו במצב, לחזור לכפר ולדעת שאין לו סיכוי. זה גורם לי לפחות להרגיש מחויב ב-100% לתת לילד הזה את כל היכולת שלי. ילדים מגיעים אלינו ממקומות שונים בעולם. לעתים מגיעים עם הורי אחד, לפעמים מגיעים לבד. כשהם מגיעים לארץ, משדה התעופה, הם מגיעים לבית באזור, ושם פוגשים אותם אנשים שמטפלים בהם, הם הבית לא רע. ולאחר מכן הם מגיעים לבית החולים, ושם אנחנו פוגשים בהם, בודקים אותם, משוחחים איתם, מסבירים להם על המום, מלווים אותם לכל אורך הדרך. לבית החולים מגיעים גם מונדר מחברון, זונור מעזה וקרים ברגותי מרמאללה,
שגם הם באו לישראל לאותה מטרה, לעבור ניתוח לב להצלת חייהם. אנחנו קולטים את הילדים מפרויקט צוות צ'יילד, שהם מגיעים אלינו בעצם בקבוצות. הקליטה הראשונה שלהם והטראומה הראשונה שלהם שהם מגיעים ללא הורים היא נעשית בעצם אצלנו, ואנחנו אלה שצריכים גם לדעת לטפל בהם וגם לדעת להוריד להם את רמת החרדה ולהיות להם לאם ואב בתקופה הקרובה כשהם נמצאים פה לבד. אנחנו מתמודדים עם החוסר שפה, שזו בעיה מאוד מאוד קשה, גם על ידי המטפלות שמגיעות עם כל אחת מהקבוצות והן המטפחות בינינו. ועם הרבה חום ואהבה, ילדים מבינים מאוד את החום ואהבה וקולטים כשרוצים לתת להם חום ולא רוצים להזיק להם. אפשר לראות אצל קבוצות האלה שהם מאוד מפוחדים, הם מגיעים למדינה זרה, הם יודעים שהולכים לעבור איזושהי פרוצדורה פולשנית, ניתוח לב, הם ללא ההורים. מאוד קשה, אבל הם מתגברים על זה והם נראים מאוד חזקים וגיבורים, אפשר להגיד. בלי להישמע דרמטי, אתה יודע שכשהילד הזה עם בעיית לב מגיע, נכנס אליך לחדר, אז אתה הסיכוי היחיד שלו. ולמעשה, הערך הסגולי של הרפואה שאנחנו נותנים לילדים האלה היא מעל ומעבר למה שהערך הסגולי של העבודה שאנחנו עושים פה. סמירה מחברון הגיעה עם מונדר, בנה היחידי בן השנה שנולד עם מום לב. הסיכוי כמעט היחיד שלו להישאר בחיים הוא ניתוח לב. יכולים לראות את השינוי שחל בתגובת המשפחות מהיום שמגיעים בהמשך. בימים הראשונים רואים חרדה עצומה, ממש חרדה, את יכולה לראות פנים מפוחדות. מדובר באימא שיש לה ילד חולה, שאין לו, אין לו מענה במקום שהיא גרה בו. אבל כשהימים חולפים והאם נפגשת עם אימהות אחרות שנמצאות כאן שעברו את הניתוח ובכלל לא נתקלת בשום יחס עוין, את רואה לאט לאט איך שהבעת הפנים משתנה, היחס משתנה, חיוך עולה על פניהם. זה הצלחה.